31. זהו, נאו, אתה יכול להוריד את המטר. יאללה, שים מוזיקה, עומר. אתה מתחיל הקלטה? יש מתן. אין לי את המתן שלך. Gracias.
אני טוב מסתכל לו.
על הביטוי לטקסים כשהוא עושה את הסנה שלי, אתה יודע? זה את הפריסה, אבל אתה יודע. לא, זה רעיון סבבה, שבאמת זה הנה כל מקום. השאלה כמה אנשים זה מוריד לך מהכניסה. שבה אנשים שאתה בא לראות לך שבוע, אני חושב שאני מבין שקט. אבל מצד שני אנחנו משמרים טוב יותר את משכבר נפלס, כבר ראה אנשים, כבר חצמנו את השם מערכת יחסים. כמה אנשים באו ואמרו את זה? סיימת 30 כבר? שוח למעלה. זה כמו להתניע מסור שרשרת 500 פעם. שוח. זה החלטה נראה לי להחליט כל מה שאולי. להחליט את הקריירה שלו.
אשמח לבוא. אצלם למדתי יותר, מה שלמדתי בווינגייט בארבעה חודשים של המאמני כושר. זה פעם דבר דבר. אני עשיתי שיעור בארץ, אבל זה היה בדרך הארוכה. תודה לי. יאללה, זריז. אין מחר. השמש לא תזרח. איפה הוא עכשיו? אין בראש. יש לה הרבה. יפה, יפה, יפה. תנטר 100 קופסתק, יפה. כן, יפה, יפה. קצב טוב בסוף. תן, אין עוד הרבה, זה אחרונים? לא, זה עכשיו... לפני החדשה. לא, תנוח על הרצפה, איך שקפצת, עלית, קפצת על הקופסה, תן. תנוח על הרצפה. הופ! יפה, נפלת, נפלת על הרצפה. תנוח שנייה, תן. תיזהר בקפיצה, תקפו שלא תקבל מה גם לזה. יאללה, תן חמש, תנוח, חמש, תנוח, תן.
אורן, על פאוזה סטופ. פאוזה סטופ. הבעיה זה עולה?